שלום חברים, כאן רויה גיימינג. היום אנחנו באתגר ספיישל מצחיק. אתם הולכים לשמוע אותו, האתגר הוא על המשפחות שלנו. אוקיי, נתחיל מהמשפחה שלי. אני הבכור, קוראים לגלעד. האח השני שלי קוראים לו טיטוס, שם שני מלך ישבון. עכשיו יש לי תאומים, קוראים להם גולי, שם שני בן מבשרו. עכשיו יש לי את האח השני בולי, שם שני בן מבשרו. עכשיו לאחותי הקטנה קוראים יסמין, שם שני בטוחיון. ולחיה שלי, שהיא חמוס, קוראים לו פיטוש בן יעקב, שם ממש מדהים. ולאבא שלי קוראים אמיר בעיר, שם שני יונתן, הוא לא קטן. לאמא שלי קוראים יוכבת, שם שני בת גרנולה, לא קשור לאוכל, אל תצחק. ולשם משפחה שלי קוראים יחזקאל. אוקיי, עכשיו נעבור למשפחה הבאה. אוקיי, המשפחה שלי, לאח הבכור קוראים יוחאי, השם השני שלו זה שלומיאל. האח השני קוראים לו זה מצחיק. בלתקוע, השם השני שלו שמעוני. שמעוני הוא טבעוני. לי קוראים נועם, אין לי שם שלי. לאח הקטן שלי קוראים יפתח, והשם שלי נגבי. זה הנגבי. אוקיי, יש לי חיה 8.5 תולעי משי, כי אח שלי אכל חצי וזה לא מצחיק. לאבא שלי קוראים ברנשי, שם שני חני, והוא בן? לאמא שלי קוראים ירדנה, שם שני כנרת, מלשון כינור. לא יקשר. לשם משפחה קוראים פרשזיפו. יואו. ואל תשכחו לתת לנו סאב ולייק, זה ממש עוזר ולוקח ממש קצת זמן. תודה חברים ויאללה ביי.